ביער, הולך במדבור וראה שביל אחד מנצרה. זאת אומרת, הצדיק, שהוא השני למלך, ראה שהמלך כל כך מצטער ולא רואה את הבת מלך, אז הלך במדבור, חפש אותה. המדרש אומר, מה זה מדבור? אותי קרוא מדבור, אלו במדבר. כי איך אדם מוצא בבס מלך? מה זה בס מלך? בס מלך זה הנשמה של אדם. איך מוצאים את אדם? את הנשמה שלו. אני יודע שצריכים הרבה לדבר על הקודש בו. זה במדבור, הדיבור צריך הרבה לדבר על הקודש בו. במקום לשבת, לדבר, פתפותי דברים ותאלה, כדאי לדבר הרבה עם הקודש בו, או לדבר דיבור למינה. במדבור אומרים חכמי לגלי שבתיקו במדבור אלו במדבר. על ידי המדבור, על ידי המדבר, יכולים למצוא את הנשמה. כי באמס אין שום מציץ בקודש ברוך, הכל זה הקודש ברוך. מה שאנחנו רואים בני אדם זה לבוש. מה שאנחנו רואים חיות זה לבוש. מה שאנחנו רואים צומח, אילנות, פרחים, הכל זה לבוש. מה שאומרים דוימם, ערים וגבעות ושדות, הכל לבוש, כי הכל זה הקודש ברוך. ובכל שמורידים את הלבוש, רואים יותר את הקודש ברוך, ומרגישים את הקודש ברוך. ובשביל זה הצדיקים כל כך דבוקים בקודש ברוך הוא, שאף אחד אפילו לא חולם שהם יש להם עיניים אחרות מאשר. אני אומר, לקוט אמרן חלק א', סימן צדיק. אומר חבקו קנובי וצדיק באמונו סו יחיה. הצדיק יותר יש לו יותר חזק באמונה. ככל שאדם יותר חזק באמונה, אז מרגיש יותר את הקודש ברוך הוא. אז צדיקים כל כך דבקים בקודש ברוך הוא, שמרגישים רק את הקודש ברוך הוא, אין שום לבוש. הם רואים תקר מיד מה שהם רואים, רואים בני אדם יודעים שזה לבוש. אם שומעים משהו מדבר, יודעים שהקודש ברוך הוא מדבר עליו. ורבן אומר בספר סיד הסרן, סימן נון בייס, וכל הדברים צועקים כל הקודש ברוך הוא, כל מה שאדם מדבר זה הקודש ברוך הוא מדבר, צריכים מאוד מאוד להיות חזק בזה, אבל על זה צריכים מוח נקי, מוח נקי, איך זוכים למוח נקי, מדברים הרבה על הקודש ברוך הוא, לומדים הרבה תורה, אז בסוף שומעים רק את כל הקודש ברוך הוא, אפילו חיות, כלב נובח, זה גם מהקדוש ברוך הוא. חמור נוער, כל החייס מדברים, שזה נקרא סיכס חייס ואויפס, כל העופות מצפצפים. אבל שם טוב הקודש היה יכול לשמוע בכל חיה מה היא מדברת, מה היא מבשרת. לפעמים בעורב ו... קרוא, והוא מדבר משהו, מגלה. רבינו נסע פעם בעגלה, פעם לא היה רכבים, היו עגלה עם סוסים, והנה פתאום באה חבורה שלמה של כלבים ונובחים, והסוסים מפחדים. חבורה כלבים, 50 כלבים מאוימים, הסוסים מתחילים לקפוץ, הם מפחדים לנסוע. וכל הכלבים נובחים. אז רבינו הוציא את הראש מהעגלה, הוא אומר, אני יודע, אתם יכולים ללכת. פתאום כולם ברחו. לא ידעו מה שהם נבחו ולא ידעו מה שרבן אמר. אותו דבר קרה פעם לרב נתן, כי הוא נסע עם רבינו אז, אבל גם אצלו לא היה כל כך הרבה כלבים, היו כלבים שרצו ונבחו. אז הוציא את
ראש אמר, נסעתי פעם עם רבינו וכלבים נפחו, ורבינו אמר, אני יודע, אני יודע, אז ברחו. אני אומר לכם, אני לא יודע, אני לא יודע. תברחו, ברחו. אני נסעתי פעם עם רכב, ולא יכלנו לפטר, היה שתי קטעים. ואחר לפטר, סיפרת את הסיפור הזה? אמרת, אני לא מתחיל לדעת מה שאתם רוצים. תעוף ופה, תלכו, ברחו. בקופולר, מה אנחנו רואים? שהכל מדבר מהקודש בו. אם למדת גמור סוכר, גמור סוכר אומר, יש יונס בן עזיאל, הייתם את יונס בן עזיאל בעמוקה, היה יכול, כשלמד, אפילו אוף שפרט נשרף מרוב אור. ורבי יונס בן זכאי, הוא היה צעיר התלמידים של הלל, יונס בן עזיאל, היה התלמיד הכי גדול של הלל. ולמר בקדוש שכזה, אפילו אוף שפרח נשרף, אבל ביחד מזק היה צעיר התלמידים, ביחד מזק היה קבע שלו בטריה. אז הוא לא הניח דובר גודל, דובר קוטן, אפילו שיחס חי, שיחס אויפס, שיחס דקולים, אפילו דקלים, יש רוח ועושה תעלים. זה גם כמשמיע קול, גם זה משמיע קול. לא יכולים לתאר, צריכים כל כך חוקים, אבל תפוכו שהקול מגלה את הקודש ברוך הוא. אז השן המלך היה רק במדבר, וראה שביל אחד מן הצד. שביל אחד מן הצד. והיה מיישב עצמו, בא שאני הולך כל כך זמן, ראה במדבר, ואני לא יכול למצוא את הבת מלך. אילך בשביל הזה, אולי אוי למוקר מישהו, אוי אוי לזמן רע. מה זה שביל מהצד? כל אדם רגיל לדבר אחד, אותו דבר בישיבה, לומדים אותו לימוד, אותו זה. אם אתה הולך מן הצד, מסתכלים עליך, אתה משונה. אבל נכון, הדרך של הצדיק זה דרך מן הצד. מה שכולם לא הולכים ככה, ללמוד כל יום חומש, כל יום תלמדו חומש. כל יום, הנה אנחנו פרשס גסייצה, תלמדו חומש כל יום, כמה זמן לוקח? 10-15 דקות, עד שבוע יום שישי גמרתם. משנה, יש ללמוד הרבה משנה, גמורת, תלמדו כל יום את הדף היומי, ברוך השם, ותחזרו על הדף גמורת, כי חבל, הוא לומד באיין, תחזרו עם חברות. הרגע כשנגמרו את המסכת ותרצו ללמוד את זה 100 פעמים אחת, תבינו את זה כבר, כי הרי למדתם את זה כבר, הוא מאוד מאוד מסביר לכם מה שקיע. ואנחנו לומדים מסכת אחד, 100 פעמים אחת, ואנחנו אתם זוכרים את זה, זה כיף. לומדים שולחנו, חלוכס, זה כיף, כיף. בואו חזור, נקנה פה זויר ותיקונים, גם זויר, זה לא כל כך קשה, הרגע שמרגילים את עצמו מלרושן, טרנו, מבינים בפרט שהיום יש כבר כל מיני פירושים קלים, אבל יש, מה זויר שיש לי פה, זה בקיצר מאוד מאוד פרש מאוד קל. כמובן, זה נקרא דרך מהצד. עכשיו, מי צריך את זה? בסדר, תבוא היום ותצטרך את זה. אז השני למלך אמר, אני ניסיתי ללכת כל כך הרבה בהרבה דרכים, לא מצאתי. אז אנחנו בדרך מהצד. זה הדרך שרבינו נותן לנו, שנלך מהצד. הפך שכולם הולכים, כולם הולכים על דרך המלך. כבר רגלים, באים והולכים בדרך מהצד. וככה מצליחים. אבל גם בזה הוא הלך זמן רב מאוד, כי זה לוקח הרבה זמן. בחור צעיר, רוצה כבר להיכנס בקדושה. אומר רבינו, אתם זוכרים? ספר מידס, לא? אין אמס חופצתי, מתוכויס, סוסום תודעני. אתם זוכרים מה שרבינו אומר? כבר שכחתם, למה לא תלמדו ספר מידס? רבינו אומר,
כשאנחנו ברוך רוצה לגלה למי שהוא עושה את זה תוארה, אני אומר, איך אני אגלה לך את הכל? היום אני אגלה לך את הכל, ומחר תברח. בוא קודם תעבור את הקודש ברוך הוא, ככה. אך אני אומר שאתה באמת רציני, אני אגלה לך את עושה את זה. אתה לא זוכר את זה? אה? לא זוכר את זה במין תשובה? אה? איך? עוד תשובה. בכל? עוד תשובה עם אבא. עוד תשובה? כל הכבוד, עוד תשובה עין ואב. ואני אומר שמה, על הפסוק אין אמס פותחתנו. אני רוצה לראות את הבטוחות שלכם. אם אתם צדיקים, תדעו לכם, צדיקים עובר עליהם צערות ויסורים שלא יכולים לתאר. חושבים שהם חיים כנראה, סוגרים סבל כזה, צריכים כל אחד עם השגיונות שלו, כל אחד בא עם הצרות שלו, הוא צריך לשמוע, הוא צריך לדבר, בפרט שאדם אין לו שכל, אין לו שלום בית, השם ישמור, רבים ביניהם, הוא צריך להשלים ביניהם, להתגרש זה לא חוק, להתגרש, אתה מתגרש, הוא לא מתחתנת, להתגרש, לא חוק, צריכים לראות, לחיות עם עוד אחד, לא נותנים מכות, צריכים להרגיל את עצמם לחיות עם עוד בן אדם. כל שכם כשמתחתנים, צריכים לדעת שיש לי אישה, וזהו. והאישה הולכת בדיוק ההפך מה שהבעל אומר. נו, תתעצבן, אז תלמד. זה לא כל דבר מה שאתה רוצה, כך יהיה. ויש כלל מה שאני תמיד אומר, לא כל מה שרוצים, מקבלים, ולא כל מה שמקבלים רוצים. זכרו את זה? לא כל מה שמקבלים רוצים. לא משנה, כל מה שרוצים מקבלים. זה נהיה מבסוט. אבל זה צריך חוכמה. זה מקבלים מהצדיק. אז הצדיק עובר על הצרות וסיסוק. אבל בכן הוא מחזיק פעמה. לא נשבע משום דבר. זה לא חוכמה לשבר. עובר לי קשה מאוד מאוד, אבל אל תשבר משום דבר. ולכן תראו להתחזק, הקדוש ברוך הוא יעזור לכם שתצליחו בחייכם.